Noach ha-tzadik u'me ha-mabul. Vayar Yahweh ki rabba ra'at ha-adam ba'aretz. V'chol asher b'libo ra' kol hayom. V'noach ish tzadik. Vayomer Elohim l'noach. Ketz kol basar bal fanai. Ase lcha tevat atse gofer. Ki va mabul maim al haaretz. V'hine yamut kol basar asher bo ruach chayim mitachat hashamayim. V'ata tavo el hateva, ata uvanecha v'ishtecha unshe vanecha itecha. U'mikol hachai mikol basar, shenayim mikol תיקח עמך, זכר ונקבה יחיו. מהעוף ומן הבהמה, מכל רמס האדמה, שניים מכל יבואו אליך. ואתה, קח לך מכל מאכל, לך ולהם. ויעש נוח ככל אשר ציווה אותו אלוהים, כן עשה. ויומר יהוה לנוח, בוא אתה וכל ביתך אל התיבה, כי אותך ראיתי צדיק לפני בדור הזה. מכל הבהמה הטהורה תיקח לך, שבעה שבעה, איש ואשתו. ומן הבהמה אשר לא טהורה היא, שניים, איש ואשתו. גם מעוף השמיים, שבעה שבעה, זכר ונקבה. ויעש נוח, ככל אשר ציווהו יהוה. ונוח בן 600 שנה, והמבול היה מים על הארץ. ויבוא נוח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו אל התיבה, מפני מי המבול. מן הבהמה הטהורה ומן הבהמה אשר איננה טהורה, ומן העוף וכל אשר רומס על האדמה. שניים שניים באו אל נוח, אל התיבה, זכר ונקבה, כאשר ציווה אלוהים את נוח. בשנת 600 שנה לחיי נוח, בחודש השני, ב-17 יום לחודש, ביום הזה היו מי המבול על הארץ. ויהי הגשם על הארץ 40 יום ו-40 לילה. ביום הזה בא נוח ושם וחם ויפת בני נוח ואשת נוח ושלושת נשי בניו איתם אל התיבה. המה וכל החיה וכל הבהמה וכל הרמס הרומס על הארץ וכל העוף. ויבואו אל נוח אל התיבה שניים שניים מכל הבשר אשר בו רוח חיים. והבאים זכר ונקבה, מכל בשר באו, כאשר ציווה אותו אלוהים. ויהי המבול 40 יום על הארץ. ויסעו המים את התיבה, ותלך התיבה על פני המים.
ויזכור אלוהים את נח ואת כל החיה ואת כל הבהמה אשר איתו בתיבה. וישובו המים מעל הארץ. ויצא נח ובניו ואשתו ונשי בניו איתו. כל החיה, כל הרמס וכל העוף, כל רומס על הארץ, יצאו מן התיבה. ויבן נח מזבח ליהוה. ויקח מכל הבהמה הטהורה, ומכל העוף הטהור, ויעל עולות במזבח. הקץ.